פרשת השבוע, פרשת מטעות מסי. אנחנו מסיימים השבוע את ספר במדבר שנקרא חומש הפקודים. הרבה נושאים יש בפרשתנו. נתעכב על נושא שקשור עם ימי בין המיצרים. כולנו יודעים שבבין המיצרים צריכים להרבות באהבת ישראל, וכשם שבית המקדש נחרב בגלל שנאת חינם, ככה עלינו בימים אלו להרבות באהבת חינם. אבל כולנו יודעים שישנם אנשים שמרגיזים אותנו, שמכיסים אותנו. האם גם לאותם אנשים אפשר להגיע למצב של אהבת ישראל ואהבת חינם, לא לרגוז עליהם, לא לכעוס עליהם וכולי? האם זה אפשרי? אנחנו מתחילים את היום לפני התפילה עם האמירה, הריני מקבל עליי מצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך. שהרבי הרייץ, חותנו של הרבי, נעשה בר מצווה, אמר לו אביו הרבי הרש"ב, אדמו"ר החמישי, שהיה המחנך שלו, תשאל משהו. שאל הרבי את אביו, מדוע דווקא לפני התפילה צריכים לומר הריני מקבל עליי מצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך? אם בגלל שזה התחלת היום, היו צריכים לומר את זה מיד עם ברכות השחר. ברכות השחר אדם אומר בביתו, הוא מגיע לבית הכנסת, מניח תפילין, מתפלל תפילת שחרית, לפני מה טובו עליך יעקב, כתוב בסידור, נכון לומר, הריני מקבל עליי מצוות עשה. מדוע אומרים את זה אז דווקא? הסביר לו אביו, שבתפילה, יהודי מבקש מהקדוש ברוך הוא את כל צרכיו. הקדוש ברוך הוא אבינו שבשמיים, של כל אחד, זקן, צעיר, איש, אישה, שמבקשים מאבא בקשה, צריכים לגרום לו קודם נחת רוח. והנחת רוח והתענוג הגדול ביותר עבור אבא, שהוא רואה שבניו, למרות שהם מרובים ושונים ומחולקים זה מזה, שכל אחד מהם חי עם כולם באהבת אחים ואוהב את זולתו כמו שהוא אוהב את עצמו, ואהבת לרעך כמוך, זה גורם תענוג ונחת רוח גדול אצל האבא. ולכן שאדם בא לבקש את צרכיו והוא רוצה שהאבא ימלא את צרכיו, הוא רוצה לגרום נחת רוח לאבא. שהאבא שומע שהוא מקבל על עצמו ואהבת לרעך כמוך, למרות אחיו שמחולק ממנו בדעותיו וכולי, זה גורם נחת רוח ותענוג לאבא שהוא ממלא את משאלותיו. זה היה התשובה שענה הרבי הרש"ב לבנו בגיל הבר מצווה. כלומר, לפני שאנחנו מתחילים להתעסק בדבר מסוים ואנחנו רוצים את ברכת השם, את ההצלחה האלוקית, אנחנו צריכים לעשות כלי. והכלי שעוזר לאדם בכל עניין שאדם צריך עזרה בפרנסה, בבריאות, ביראת שמיים, זה שהוא גורם נחת רוח לאבינו שבשמיים. מה הדבר שגורם הכי הרבה נחת רוח ותענוג לאבא? שהוא רואה שאתה מצליח להתאחד באהבה עם כל אחד ואחד מבני ישראל. זה הכלי וההכנה שהשם ימלא את משאלות טיפך בגשמיות וברוחניות. בימי בין המיצרים, שעל אחת כמה וכמה שאנחנו זוכרים את העניין של החורבן, עלינו עוד יותר להגביר את העניין של אהבת חינם, לאהוב כל יהודי באופן של חינם. מה הכוונה חינם? יהודי שלא עשה לך שום טובה מעולם, יהודי שלעולם לא תהיה זקוק לו ולקבל ממנו בחזרה טובה,
ואתה לא רואה שום סיבה למה לאהוב אותו ולמה לסייע לו, גם אתה לא רואה בו שום מעלה מסוימת שבשבילה ראוי לאהוב אותו, אף על פי כן צריך לאהוב אותו. והאהבה והשלום והאחדות זה כלי שמחזיק ברכה, וזה יביא את הברכה שכולנו מחכים אליה, שזה הגאולה האמיתית והשלמה. נו, הכל טוב ויפה, אבל יש אנשים שמעצבנים אותי, יש אנשים שמרגיזים אותי, ויש אנשים שמכעיסים אותי. איך אני הופך את זה מרעיון רוחני אמיתי? איך אני הופך את זה למעשה בפועל ביום יום? יש לנו בפרשת השבוע סיפור מעניין, בפרשת מטות, שבני ישראל חזרו ממלחמת מדיין, והיה להם ציווי מה לעשות עם השבי, עם המלכוח, עם מה שהם לקחו בשבי. התורה אומרת בפרק למד א' פסוק י' ויקצוף משה על פקודי החיל, שרי האלפים ושרי המאות הבאים מצווה המלחמה. ויאמר עליהם משה, החייתם כל נקבה? אין הנה היו לבני ישראל וכולי. והוא מצווה אותם להרוג. ויאמר אלעזר הכהן אל אנשי הצבא הבאים למלחמה, זאת חוקת התורה אשר ציווה השם את משה, אך את הזהב ואת הכסף, את הנחושת, את הברזל, את הבדיל ואת האופרת, והוא מלמד אותם דיני גאולי כלים. כלומר, משה רבינו הזהיר את עם ישראל לאחר מלחמת מדיין על הלכות תומה. אומר להם אלעזר, תדעו, יש כאן עוד משהו, צריכים לטהר את הכלים שהבאנו ממדיין, צריכים לטהר אותם. לא מספיק שאתם תהיו טהורים מתומת מת, הרי חזרתם מהמלחמה, צריכים גם את הכלים שלקחנו לעגיל אותם, שלא יהיה בהם בלוע איסור של לבילות וכולי. משה רבינו דיבר איתם איך להיזהר מעניין של תומה. הוא אמר, כל מי שהרג נפש צריך להתחטות ביום השלישי וביום השביעי. ואלעזר הכהן אומר להם עוד דבר, להיזהר גם על הכלים שלקחתם ממדיין, להגיל אותם וכו'. אומר רש"י, למה משה רבינו לא אמר להם גם את דיני הגלת כלים? הוא אמר להם את דיני זהירות מטומאת מת, לא להיכנס למחנה כל זמן שהם טמאים, שהם חזרו מהמלחמה והרגו, אז נטמאו באמת. למה משה רבינו לא אמר להם גם דיני עגלת כלים? מכאן אנחנו למדים כל המושג של להגיל כלים, כשרות, לקראת פסח וכו'. אומר רש"י מדברי חכמינו, לפי שבא משה לכלל כעס, בא לכלל טעות, שנתעלמו ממנו הלכות גאולי עבדי כוכבים, שנאמר ויקצוף בא לכלל כעס, בא לכלל טעות. ורש"י מביא עוד כמה דוגמאות שמצינו, שמתי שיש כעס אז מגיעים לכלל טעות. שמיני למילואים, בשימון האמורים, רש"י מביא עוד דוגמאות. כלומר, אנחנו רואים בפרשתנו שגם אצל משה רבינו קרה עניין של כעס. האם האדם יכול לשלוט על עניין של כעס? ובכלל, מה זה כל כך גרוע עניין הכעס? לכאורה כעס זה דבר אנושי, יש דברים שמכיסים את האדם. כשאנחנו מסתכלים ברמב״ם בהלכות דעות, שהרמב״ם מדבר עד כמה אדם צריך להיזהר מעניין הכעס, כותב הרמב״ם, וזה לשונו, יש דעות שאדם צריך להתנהג בהם עד הקצה האחרון. הכעס, דעה רעה היא עד למאוד, וראוי לאדם שיתרחק ממנה עד הקצה האחר, וילמד עצמו שלא ייקוס, ואפילו על דבר שראוי ליקוס עליו.
וכן אם רצה להטיל אימה על בניו ובני ביתו על הציבור, ורצה לכוס, כדי שיחזרו למוטב, ירא עצמו בפניהם שהוא כועס כדי ליסרם, ותהיה דעתו מיושבת בינו לבין עצמו. כאדם שהוא מדמה איש בשעת כעסו, והוא אינו כועס. כלומר, גם אם אדם לצורך חינוך צריך להראות פנים, שיראה רק פנים של כעס, בפנים שלא ייכוס בשום פנים ואופן. אמרו חכמים הראשונים, כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. ואמרו שכל הכועס, אם חכם הוא, חוכמתו מסתלקת ממנו. אם נביא הוא, נבואתו מסתלקת ממנו. ובעלי כעס, אין חייהם חיים. לפיכך ציוו להתרחק מן הכעס, עד שיניג עצמו שלא ירגיש, אפילו לדברים המכעיסים. וזוהי הדרך הטובה. בדרך הצדיקים, אין עלובים ואינן עולבים, שומעים חרפתם ואינם משיבים, עושים מאהבה ושמחים, מייסורים, עליהם הכתוב אומר, אוהביו כצאת השמש בגבורתו. נו, הרמב״ם כותב דברים חריפים מאוד, שאלה איך זה בא לידי ביצוע, איך אפשר לבצע את הדברים הללו? עד כדי כך, אדם כועס כאילו עובד עבודה זרה. כתוב, לא יהיה בך כל זר, שאדם כועס כאילו הוא נותן לאל זר להשתלט עליו. בעלי כעס אין חייהם חיים, עד כדי כך, מסתלקת ממנו החוכמה והנבואה וכולי. זה אפשרי, אדם יכול להתרחק מזה. האריז"ל כותב, ומובא בספר התניא, שאדם שכועס צריך לכפר על הכעס, לצום 151 תעניות, כמניין כעס. כעס זה 150, כף, עין, סמך, והמילה עצמה זה עוד אחד. הוא צריך להתענות 151 תעניות לכפר על הכעס. ככה כתוב בתניא בפיגרת התשובה פרק ב', בסוגריים, פעם מישהו שאל אותי אם כך צריך להתנהג בפועל. אמרתי לו, תתחיל מלתת 151 שקל לצדקה. כל פעם שאתה כועס, תיתן 151 לצדקה. יכול להיות שגם מהר מהר תפסיק עם הכעס. עד כאן סוגריים. אבל כל פנים, הרי איך האדם יכול להיות בכזה מעמד ומצב שלא ייכעס? מבואר על זה בכתבי האריז"ל, שאדם כועס הוא לא רק פוגם בנפש. זה לא רק פגם, אלא הנשמה שלו מתחלפת. הוא מקבל נשמה ממקום אחר, ממקום לא טוב. זה לא רק פגם קטן, זה משהו הרבה יותר גרוע מזה. נו, איך אדם יכול להגיע? אז יש בספר התניא, באיגרת הקודש סימן חפי, יש ביור בעניין הזה. מה הכוונה שכל הכועס כאילו עובד עבודה זרה, כאילו עובד עבודת כוכבים? מה כוונת הדברים? הרי שאדם עובר עבירה, נכנס בו איזה רוח שטות. יש לפעמים שנכנס באדם רוח שטות קטנה, והוא עבר איזה עבירה והוא פגם, לכל אדם יש שם הוויה בתוכו, י' ה' ו' ה'. כשאדם עובר עבירה הוא פוגם בשם הוויה שנמצא בתוכו. אבל כעס זה פגם בעניין של אמונה. פגם בעניין של אמונה זה חמור מאוד. למה הכעס הוא פגם בעניין של אמונה? כותב אדמור הזקן, הטעם מובן ליודעי בינה. כלומר, אם אדם יתעמק בזה, הוא יוכל להבין מה כל כך החומרה של הכעס, שהתרופה לכעס זה אמונה שלמה בהשם. בשעת הכעס נסתלקה ממנו האמונה. מה זה אמונה? אמונה זה אמונה מוחלטת באחדות השם, בהשגחת השם על כל פרט בבריאה. זאת אומרת, ברגע שאדם כועס, גם אם הוא היה מבין, ההבנה והידיעה לא עומדת עדיין בפני הכעס. אבל האמונה, שהיא החלק הפנימי והעצמי של האדם, יכול לעמוד מול עניין הכעס. בלשון אדמור הזקן, אילו היה מאמין שמעת השם הייתה זאת לא, לא היה בכעס. כשאדם חי באמונה הוא לא כועס, מדוע? הוא יודע הרי שיש השם אחד, והוא מתבונן שהכל ממנו, ואז הוא אומר, רגע, זה שגרם לי לכעוס, זה שאמר לי איזה משפט, זה בשליחות האלוקית. אמונה זה כוח בנפש גבוה מאוד, שזה כוח שהוא למעלה מהמודעות השכלית של האדם.
זאת אומרת שאדם מאמין, זאת אומרת יש לו משהו פנימי ועמוק שבנשמתו, שהוא יודע שהשם יחיד ואין עוד מלבדו, והקדוש ברוך הוא משגיח ומתייחס ומכוונן את כל הפרטי פרטים, את כל ההתרחשויות שקורות בעולם, כולל מה שפלוני אמר לי ועשה לי, שלכן זה יכיס אותי. ברגע שאדם נמצא באמונה שלמה באחד יחיד ומיוחד, שנמצא ממלא כל עלמין וסובב כל עלמין, אז איך הוא יגיע לעניין של כעס? זאת אומרת, הכעס נבנה רע לו לאדם ממה שקרה לו איזה אירוע שלא גרם לו נחת רוח. מקרה שמישהו אמר לו משהו, שנעשה לו משהו, משהו שהוא לפי דעתו לא מתאים לו שזה יקרה לו ויערה לו כזה מקרה. מכיוון שלפי דעתו לא מגיע לו את זה. עשה לו את זה פלוני, אז הוא מאשים אותו. ואת כל התסכול ממה שקרה, אז הוא מוציא את זה באופן של כעס על פלוני, שהיה שליח לגרום לו את אותו אגמת נפש. אז יש פה גאווה, לא מגיע לי שיקרה לי דבר כזה. יש לי תסכול שפלוני היה שליח לגרום לי לדבר כזה בלתי רצוי. ממה זה מגיע? מחוסר אמונה מוחלטת שהשם מנהל את הכל. אם השם מנהל את הכל, והרי זה בוודאות שהוא יודע, מאמין שהשם מנהל את הכל, ואין רע יורד מלמעלה, אז בוודאי שמה שהקדוש ברוך הוא עשה, אין פה רע. יש פה איזו שליחות אלוקית, ושהאמונה היא חזקה, אז היא פועלת עמוק בנפש, ואז האדם לא מגיב לדברים מיד. למרות שמתעורר אצלו משהו, והוא חווה איזה משהו, אבל מכיוון שהחוויה של האמונה יותר חזקה ממה שקרה לו בשטח מאנשים הסובבים, אז הקינה והתחרות והכעסים שבאים מצד העולם לא עומדים מול האמונה המוחלטת באחדות השם. וכמה שהאמונה יותר מלאה בנפש בפנים, אז זה עוזר לאדם יותר לא לתלות את האשמה במישהו, אלא להבין שיש פה איזה משהו הרבה יותר עמוק. איחרת את האוטובוס? נו, זה מלמעלה ככה. הייתי שאל, פלוני הרי בעל בחירה, והוא קילל אותי, והוא עיקה אותי, והוא הזיק לי. הוא לא בא לבית עליך, הוא שליח למה שהקדוש ברוך הוא רצה. הניזק, פלוני שניזק, נגזר עליו מן השמיים. והרבה שלוחים למקום. הקדוש ברוך הוא פועל בעולם דרך שליחים. מי זה השליחים שלו? לפעמים כוחות הטבע, לפעמים בעלי חיים, ולפעמים בני אדם. אז הקדוש ברוך הוא לא שולח לך שליח ואומר, אני באתי בשליחות אלוקית. כל הכוחות הטבעיים בעולם וכל הכוחות האנושיים, הם תחת ההשגחה והשליחות האלוקית, הם לא תלויים בשליח, הם תלויים במשלח. פלוני השליח עשה את זה בבחירה חופשית. מה שהוא עשה בבחירה חופשית הוא יענש. אבל ביחס אליך נגזר עליך. זאת אומרת, יש פה, השליח לא יכול לבחור בבחירה חופשית אם עליך כבר לא נכתב שעליך להגיע למצב מסוים. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא יודע לתפור את כל המציאות כולה, שכל אדם יגיע לזכות שמגיעה לו ולמה שלא מגיע לו. המזיק הוא שליח. אף אחד לא הכריח את המזיק לעשות את זה. המזיק עשה את זה מצד רוע בחירתו והוא יקבל על זה עונש. זה עניין של המזיק מול הקדוש ברוך הוא. אבל הניזק גם עומד מול הקדוש ברוך הוא בצורה ישירה. כלומר, המזיק עומד מול הקדוש ברוך הוא בצורה ישירה ויבוא על עונשו כי הוא עשה את זה מצד רוע בחירתו. אבל אתה צריך לדעת, הניזק צריך לדעת שהרבה שלוחים למקום. כמו שמסופר בנביא בספר מלכים, שאחיו מלך ישראל, לפני שהוא יצא למלחמה, הוא שאל בנביאים, בא הנביא מחיהו, ואמר לו שהוא רואה שהשם יושב על כיסו וכל צבא השמיים עומדים מימינו וישמאלו, הקדוש ברוך הוא שואל, מי יפתה את אחיו והוא ייפול? אז הגיעה רוח ואמרה, אני אלך ואני אהיה רוח שקר בפי הנביאים, שינבו לו נבואות שקר, והשם אמר לו, טוב, צא ותעשה את זה. אז הקדוש ברוך הוא ביקש מתנדב,
מי מוכן להיות לפתות את אחיו? הקדוש ברוך הוא אומר לו, תצא מהמחיצה שלי, כי הקדוש ברוך הוא כולו אמת, דובר שקרים לא ייקון לנגד עיניי, אבל אחיו היה צריך למות, אז היה מי שקיבל על עצמו לפתות את אחיו בפיתויים כדי שיפול. אז זאת אומרת, גם זה היה בשליחות אלוקית. זאת אומרת, פועלים, לא, השליח לא פועל בצורה עצמאית, אם לא היה לפני זה מלמעלה החלטה. ובשעה שהשליח חס ושלום נותן לך איזה מילה לא טובה וכדומה, רוח השם מחיה אותו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא את העולם באופן כזה שהוא מחיה את העולם בכל רגע ורגע, ולכל אחד בבריאה יש את השליחות מה הוא צריך לעשות. עכשיו, השליח שעושה את השליחות הרעה מצד אחד זה בבחירתו, ולכן הוא נענש על זה, אבל לאידך פלוני שקיבל את הדבר זה מכיוון שעליו כבר נגזר. ולכן, ברגע שאדם חי מהאמונה המוחלטת הזו, אז על מי אתה כועס? על השליח? השליח הרי הוא בא בשליחות אלוקית. אי, הוא צריך להיענש השליח? אל תדאג, השליח ייענש, כי השליח לא יודע מהשליחות. השליח עשה איזה מצד רוע בחירתו. אז יש כאן מה שהשליח עשה מצד רוע בחירתו, ויש מה שמלמעלה דאגו שהדבר הזה יקרה. וזה כמו שכתוב בנביא במקום אחר, השם אמר לו כלל, שדוד ואנשיו ברחו מפני אבשלום, ושימי עמד על הדרך והסקל אותם באבנים וכלל לדוד, אז אבישי בן צרויה אומר לדוד, אני רוצה לעשות מעשה, דוד אומר לו, תניח לו, השם אמר לו כלל. איפה השם אמר לו לכלל? אלא כוונת הדברים, שזה שנפל לשימי, לומר כאילו מילים לדוד, והשם נתן לו לחיות באותם רגעים, אז היה באותם רגעים רצון מהשם שהדברים ישמעו. זה שהוא צריך אחר כך להיענש שימי, הוא ייענש. אבל דוד המלך הבין שביחס אליו, יש כאן איזה עניין אלוקי. זאת אומרת, שאומרים השם אמר לו כלל, אין הכוונה שהשם בא ואמר לו כלל. זה שהשם נתן לו אפשרות, שבכוחו ובחיות האלוקית, הוא יכול לומר כאילו מילים, שדוד המלך שומע ומקבל את זה, הוא מבין שיש כאן איזה מסר אלוקי, שהוא צריך לקבל את המסר האלוקי. אלא מה? שיש כאילו שזוכים להיות שלוחים לדברים טובים, ויש כאילו שזוכים שהשם יתגלה אליהם, ואומר להם מה לעשות. ועל זה אומרים מגלגלין זכות על ידי זכאי. ויש כאלו שהם נעשים שליחים לדברים שליליים לצערנו, ולאו דווקא שהשם אומר להם זה מצורה גלויה, אבל הקדוש ברוך הוא מעביר את המסרים דרך המוח שלהם שזה יגיע. זה לא סתירה לזה שהם אחר כך צריכים להיענש. מה קורה שאדם כועס? ברגע שהוא כועס אמרנו שזה כעבודה זרה. בין אם זה במילה דאלמה, אם אדם כועס על מישהו שמשהו עשה שלא כרצונו, בין אם זה בעניינים של שמיה. נכון שהכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים, אז גם במילה דשמיה יש לאדם בחירה. הרי שאדם רוצה למנוע מישהו מלעבור עבירה, אז הוא לפעמים צריך להראות לו איזה עניין של כעס ויקצוף משה, זאת אומרת הוא כדי לגרום לו שיבין את חומרת העניין, אז הכעס הזה זה לא כעס שאדם מאבד את האמונה. כמו שהרמב״ם כותב, זה שאתה עושה לפעמים הצגה של כעס, כדי שיבינו את חומרת הדברים, לא על הכעס הזה מדובר. זאת אומרת, זה כעס בענייני שמיה, כדי להפרוש מאיסורי. שלכן משה רבינו, לוקחים את זה בתור דבר חיובי. זאת אומרת, היה פה משהו שהוא בהתחלה כעס על שלא אמרו להם את דיני תומה, והוא עשה את זה כלפי חוץ, כדי שידעו הם חומרת הדברים. אז כעס שמגיע באופן כזה, שאתה רוצה להפריש מישהו מאיסור, כעס כזה הוא כעס שאתה לא מאבד את האמונה בהשם. מצד האמונה, אני כביכול עושה פנים של כעס, כדי שיבין את חומרת הדברים, להפרוש מאיסור. כמו שבפרשתנו, שחזרו ממלחמת מדיין, ולא הרגו אותם, אז משה רבינו ראה שיש פה קנייה ליצר הרע, שהם לא הרגו את הנשים שהגיעו ממדיין.
אז זאת אומרת, הם חוטים פה בעניין של חס ושלום שיגיע להפך הצניעות מה שהיה בבנות מואב. אז הכעס של משה רבנו היה הכעס על הקליפה, על היצר הרע. אמרתי לכם שתארגו כדי שלא ייקשלו עוד הפעם במה שהביא את כל המגיפה. אז זה היה עניין של כעס חיובי. השם הקרא לפניו, למשה רבינו, מצווה להפרוש מאיסור, להפריש אותה מאיסור, כדי לזכות את משה רבינו ממצווה. אז הכעס של משה רבינו זה דוגמה של כעס מותר, שזה יגרום לאנשים אחרים למנוע מהם מלעבור על איסור. זאת אומרת, כזה כעס הוא כעס חיובי, שאתה עוזר לבן אדם להתחנך בכיוון הנכון, או כפרשתנו, פשוט להפרוש מאיסור מצד שנאת הרע, שחס ושלום לא יהיה עוד פעם כישלון של בנות מואב, אז הפוך, הוא קיים כאן מצווה שהוא הראה להם את החומרה של הדברים, להפריש אותם מאיסור. על זה לא מדברים. אנחנו מדברים על כעס בעניינים של בן אדם לחברו, שאדם יוצא משלוותו, מה עושים אז בכאלו מקרים? וזה מפריע לעניין של אהבת ישראל. כי כעס של פרשתנו, של משה רבינו, השם יקרא לפניו מצווה להפרוש מאיסור. אבל מה עושה האדם בכעס הרגיל שלו? איך האדם? אז על זה יש. דבר ראשון, כעס זה משהו פנימי אצל האדם, משהו אנושי. מתעורר אצל האדם לפעמים כעס, אבל יש הבדל אם הכעס מגיע לידי ביטוי בפועל, או שהאדם באמצעות המוח שליט על הלב, באמצעות שליטה על הלבושים, הוא יכול לשלוט על הכעס בנוגע לפועל. הרי כל אחד מאיתנו קורא לו דברים מי יותר מי פחות שהכעס מתעורר. יש אדם שמתעורר בכעס ופותח את הפה ואומר דברים בלתי ראויים. יש אדם שעקבות הכעס עושה מעשים בלתי רואים, ואחר כך הוא מתחרט, הוא מבין שהוא לא היה צריך לעשות את זה. אפשר לשלוט על הכעס? התשובה כך. התחושה של הכעס, הרגש בלב, ברגע הראשון שפלוני עשה לי משהו, מתעורר בכעס. ואז אתה חוזר רגע לעניין האמונה, רגע, אחדות השם, אחדות השם, הכל, הוא יתברך, מנהל את הכל, אתה חוזר לעניין של אמונה והכעס נשקט. אבל ברגע שעדיין האמונה לא חדורה בך בתכלית, והתעוררת בעניין של כעס, איזה רגש שבלב, יש לך אבל את האפשרות לשלוט על הלבושים. אתה יכול לשלוט על לבושים שהכעס שהתעורר בלב, עוד לפני שמילית את עצמך עם אמונה באחדות השם, שהכעס לא יבוא לידי דיבור בצעקה, שהכעס לא יבוא לידי פגיעה בזולת במעשה. זאת אומרת שהרגש שבלב, עד שתחדיר בחזרה את האמונה באחדות השם, שזה העבודה שלך באותם רגעים שרגע שלב מתעורר להחזיר, להחדיר את עניין האמונה באחדות השם ולא לאבד את האמונה שלא יהיה פה עניין של עבודה זרה, בינתיים אתה יכול לשלוט על הדיבור ועל המעשה. כי הלבושים של האדם נמצאים ברשותו. אדם יכול לשפשוט לבוש, להלביש לבוש. מה זה הלבושים? דיבור ומעשה. אדם יכול לדבר בצורה עדינה ולא בצורה בוטה. אדם יכול להתאפק ולהתנהג בצורה מכובדת ולא בצורה זולה. זאת אומרת, הוא יכול להשתמש בלבושים כדי לשלוט. ואז, ברגע שהוא שולט על הלבושים לפחות, שהוא לא מביא את הכעס לידי דיבור ולידי מעשה, ואז הוא חוזר בחזרה להתבוננות בעניין של אחדות השם, שהכל ברשותו והכל על ידו, אז לאט לאט הוא יכול אחר כך שהכעס ייעלם לגמרי, ועד רבה להתנהג בצורה נכונה, ולא להגיע למצב שיש לך כל זר ששולט בתוכך, שלכן אתה מגיע לכזה מצב שאתה מוציא את הכעס לידי דיבור ומעשה. אחד הפעמים שהרבי דיבר בעניין זה בעריכות, כמה אדם צריך לחשוב על זה, הרי קורה לפעמים שאנשים בכל אופן כועסים או חס ושלום פוגעים במישהו. הדבר ראשון, אתה מצדך, כמו שאמרנו, צריך לדעת שאם קרה משהו זה מן השמיים. אבל למה אתה צריך אחר כך להעמיד את פלוני על האמת? אתה בא, ניגש לפלוני ואומר, אתה אמרת לי משפט שהכעיס אותי, וזה גרם לי לרגוז, ברוך השם, שלטתי בעצמי. אבל אתה רוצה להעמיד אותו על האמת, כדי שלא יקרה דבר כזה פעם שנייה. או הפוך, מישהו יותר, מקרה חמור יותר. מישהו גזל ממך. נגזר עליי שיגזל. למה אני צריך לקחת אותו לבית הדין?
אם נגזר עליי, אני צריך להגיד לו תודה. הסביר הרבי באחד השיחות, שמה שקרה שנגזל ממך משהו, מישהו פגע ממך, פגע בך, זה לא אומר שנגזר עליך שהכסף הזה יאבד ממך לעד ולעולמי עולמים. יכול להיות שמספיק האגמת נפש, שהכסף נלקח ממך ליום, יומיים, שבוע, זה כבר מספיק. מצאת את הגנב וקראת אותו לבית הדין והחזיר, הוא שילם לך כפל, אז התברר שנגזר עליך מן השמיים שתקבל כפל. זאת אומרת, גם שהיה נגזר שנגרם עליך אגמת נפש לזמן מה, זה לא אומר שזה לעולם. ואיך אני יודע? אם יתברר שהצלחתי למצוא את הגנב ולהחזיר את הכסף ועוד לקבל כפל, אז מתברר שמן השמיים רצו שיהיה לי איזה אגמת נפש לזמן מה, כדי שאני אקבל אחר כך כפל ויותר. הצלחתי להביא מישהו לידי תשובה לאחרי שהוא פגע בי, אז התברר מן השמיים שהיה לי את הזכות שבגלל שהוא הכיס אותי ואחר כך לא כעסתי ודיברתי איתו מלב אל לב וגרמתי לו לחזור בתשובה, אז אני הייתי שליח שבעקבות האתגר שהוא הכיס אותי ואמרתי אני לא אכעס ואני אדבר איתו ולאט לאט תסביר לו מה שקרה והוא יבקש סליחה ויגיע לתשובה, הייתי שליח לדבר חיובי. זאת אומרת, מתברר שהכעס שהוא גרם לי ויכל לגרום לי, זה גרם לי תנופה כדי להחזיר אותו בעניין של תשובה. אבל לפעמים היצע הרע יכול להיכנס ולהגיד, תשמע, זה רק עניין של בין אדם למקום. אם כעסתי, הרי זה כאילו חס ושלום עבדתי עבודה זרה. מה, אני צריך לבקש סליחה מזה שגרמתי לו לכעוס ומזה שפגעתי בו? כשאדם פוגע בשני, מעליב אותו, מזיק לו, הוא אומר, טוב, אני צריך לבקש ממנו סליחה. אבל האדם יכול, היצר הרע מאוד מתוחכם. היצר הרע אומר, רגע, רגע, אם פגעתי בו בדיעבד, סימן שהשם רצה את זה. אז לי, אני צריך לבקש סליחה מהשם, אבל ממנו אני צריך לבקש סליחה? הרי אם אני לא הייתי פוגע בו, מישהו אחר היה פוגע בו. מאיפה אני יודע? כי הכל הרי באמונה שהכל בהשגחה פרטית. אז מה שאני גרמתי לו נזק, זה לא בגללי. הרי בין כך הוא היה צריך לקבל את זה, אז למה אני צריך לבקש ממנו סליחה? אולי אני אבקש סליחה רק מבורא העולם, אבל הוא הרי הכל בהשגחה פרטית. אתה מדבר איתי שהכל באמונה, ואני יודע שהוא אסור לו לקוס עליי, כי הוא צריך להבין שזה באמונה. אז למה? שזה הכל באמונה ובאחדות השם. אז למה אני צריך לבקש ממנו סליחה? נכון שאני לא נהגתי כשורה, אבל זה עוול רק לגבי הקדוש ברוך הוא. אז אני צריך לצום, להגיד תהילים. למה אני צריכה לבקש סליחה מהחבר שעומד מולי? הרי מגיע לאותו עונש, מאיפה אני יודע? והראיה שזה קרה. התשובה שזה היצר הרע נמצא פה באיצטה לדקדושה. ולמה? שאני אבקש ממנו סליחה, אני גורם להקל עליו את הצער שגרמתי לו. זה שגרמתי לו צער אחד בדיעבד, אסור לי להשאיר אותו בצער יותר גדול. אם אני לא אבקש ממנו מחילה מכל הלב, אז זאת אומרת שאני גורם כרגע להמשיך את הצער כל רגע יותר ויותר. מי אמר לך שהוא צריך להצטער יותר? מה שהיה ואמרת לו מילה לא נכונה, זה היה חטא, ורוע בחירתך, ואתה תקבל על זה את החשבון. אבל זה שאתה לא מבקש סליחה כרגע, אתה ממשיך את הצער שלו הלאה. כל רגע אתה ממשיך את הצער. מי אמר לך שהוא צריך להצטער יותר? נו, היצר הרע עוד יותר פיקח, ובא באצטלה של יראת שמיים ואומר, רגע, אני צריך לחשוב רק על הקדוש ברוך הוא. הרי למדנו בחסידות שגם מצוות שהן בגדר משפטים, מצוות שכליות שבין אדם לחברו לא תגזול וכדומה, צריך לקיים אותם רק מתוך קבלת עול מלכות שמיים, בדיוק כמו שמקיימים רק את החוקים. ולכן האדם ממשיך עם היצר הרע החסידי והפנימי שעובד לו בתוך הראש, או מרוב שהוא למד, אז יש לו כל מיני הסברים למה הוא צריך להתנהג בצורה איומה. הוא אומר, רגע, העוול שעשיתי ופגעתי בחבר, הצער שגרמתי לו, זה לא הביא לידי חוסר צדק כלפיו, הפך עם מה שהשם רוצה. השם הרי רצה את זה. אני צריך לחזור בתשובה, אבל למה מאותו בן אדם? כתוב בשולחן ערוך שצריך לרצות את החבר. הקדוש ברוך הוא ציווה, אני אגש לחבר ואני אגיד לו ככה, באמת היה מגיע לך. למה אני מבקש ממך סליחה? כי כתוב בשולחן ערוך שאתה לבקש סליחה. אבל האמת, אני לא צריך לבקש ממך סליחה. מה אתה חושב שצריך שיהיה לי אכפת לי מהצער שלך? אני מאמין גדול שאם נגרם לך צער, זה הקדוש ברוך הוא ככה רצה. אין עוד מלבדו. אם אני אבקש ממך סליחה בגללך, זה כביכול שאני נותן לך איזה מציאות חוץ מהקדוש ברוך הוא. אם יהיה לי הצער שלך,
לא בגלל שהקדוש ברוך הוא ציווה, ואני אלך לפייס אותך לא בגלל שכתוב בשולחן ערוך, אלא בגלל שגרמתי לך עוול, אז זה פירוד מאחדות השם. ברור שזה הכל מהנפש הבעמית שעובדת על האדם באצטלה של קדושה. כי מה שאתה לא רוצה לפייס את הזולת באמת, זה לא מצד התורה, זה רק מצד הישות שלך. כי ברור דבר ראשון, האדם צריך להרגיש את השני, והאדם צריך שיהיה לו מידות טובות, זה צריך להיות לו אכפת אם הוא גרם עגמת נפש לשני, ולכן הוא צריך בצורה טבעית לגשת ולבקש סליחה. החידוש הוא שלא יעשה את הדברים רק בגלל היגיון, ורק בגלל חלק אנושי, שידע שיש בזה גם פן של בן אדם למקום. אבל לא שיקח את הדברים רק מצד הפן. זה שהוא פתאום אומר, זה רק בן אדם למקום, זה על כל פשעים תחסי אהבה, הוא משוחד מעצמו. היות הוא כל כך משוחד מעצמו, אז הוא אומר, זה רק בן אדם למקום. דבר ראשון, צריך לגשת לשני בפשטות. מה שהמשנה אומרת, יהי כבוד חברך, חביב עליך כשלך, הקדוש ברוך הוא רוצה שאתה תהיה בעל מידות טובות, ותחוש את הזולת, ואם פגעת בו, תבין שזה דבר ראשון עניין אישי שלך, שאתה צריך לבקש ממנו סליחה. דבר ראשון זה מלכתחילה בן אדם לחברו. אתה צריך לפייס אותו מכל לבך, ולעשות הכל כדי לקחת ממנו את הצער, כי על פי שולחן ערוך אתה צריך להרגיש את הצער של השני, ולפייס אותו בכל דרך. זה לא מספיק רק זה, יש גם תשובה שאתה צריך לעשות בן אדם למקום, איך הייתי שליח לדבר כזה. זה עוד פן, זה עוד עניין, שעליך אחר כך לעמוד בינך, זה שהסתדרת עם פלוני ופייסת אותו, זה עדיין לא מספיק, אתה צריך לבקש סליחה מהשם, איך אתה הסכמת לקחת שליחות כזאת, של לעשות דבר לא טוב, מגלגלים חוב על ידי חייו. זה הימים הללו שאנחנו נמצאים כאן, זה עבודה יומיומית, גם העניין של אהבת חינם, וגם העניין של שליטה בכעס, שלא יגיע לידי דיבור ומעשה, וגם אחר כך להתחבר יותר עם העניין של האמונה הפנימית ולהיות מעביר על מידותיו. וזה לא סתירה שדברים שהם הפך רצון השם, אתה כועס על העניין. כמו שבפרשתנו הוא אמר, איך עשיתם דבר כזה? אתם מביאים עניין של קליפה. אז זה כעס במילה דשמיה, בעניינים שמימיים, כדי להפרוש מהאיסור, כדי להפריש בן אדם מן האיסור, ואז יש פה כעס אלוקי שהוא בגדר מצווה. אז זה לא משהו אנושי שאתה מאבד את האמונה בהשם, אלא פה זה עד הרבה, זה עניין של להראות שאתה חדור בעירת שמיים. לפעמים מותר כלפי חוץ לעשות כאילו פנים כאלו בשביל לחנך, גם אם זה לא מדובר על מילה דשמיה לממש, אבל זה רק כמו שהרמב״ם כותב, יעשה את עצמו בעניין הזה. שנזכור את הנקודות האלו של אהבת חינם, ועד כמה האדם אסור לו להיות משוחד מעצמו עם חשבונות, שהכל זה הרי אין עוד מלבדו, אז אם גרמתי צער לשני, הרי מגיע לו וכו', והוא מתחיל עם חשבונות כאלו, אז הוא משתמש בכל העומק של אחדות השם, הפוך מאחדות השם. דבר ראשון, הוא צריך להתנהג בין אדם למקום, באהבת ישראל גלויה. נזכה בעזרת השם, בזכות הזהירות באהבת ישראל. והזהירות בעניין של אמונה באחדות השם, שבעזרת השם הכעסים יהיו רק על אויבי ישראל ושונאי ישראל, והקדוש ברוך הוא יראה את הכעס שלו, איך שהוא יודע לכעוס על אומות העולם, ויראה לנו ניסים ונפלאות בקרוב ממש.